ماشي يا باشا، كفاية فايت كاب. طب لا بينا يتخيل كبير دמרי. אנחנו חוזרים לרחוב הראשי כדי לראות באמת את התנועות לכיוון הצומת שביקשת. מעולה. רגע, הנה רגע, זה חשוב. שנייה, יש תנועות מהבתים שצמודים, כרגע מהנמוך, זה שממש צמוד למטלר. אנחנו רואים פינוי. אוקיי, אנשים רצים אחוזה, אני יכול לקרוש. אוקיי. הנה, מישהו רץ לקרוא להם, אנחנו רואים כבר שניים לפחות רצו החוצה יחד איתו. יש, היה פינוי עכשיו של אנשים, זהו. יש מטלר למטה, אני רואה את המטלר מברת, נמצא פה, רואים שתי שורות כאלה. רשאי. מזהים שם פיצוצי משנה רציניים, נכון דמרי? נכון מאוד. כן, כן. רק מראה, ממחיש את הנזק האדיר שהדברים האלה עושים.